ירדן ואלון וגפן עלו על רכב עם המחבלים, היו איתם עוד 4 מחבלים ברכב חמושים. היה עוד חבר קיבוץ שנמצא באותו הרכב, הכניסו אותו לבגז של הרכב, נעול בפנים. ממש כמה מטרים לפני הגבול התקדם טנק לכיוונם, וממש באומץ, אני לא יודעת איך הם עשו את זה. הם פשוט מדברים ביניהם מהר ומקבלים החלטה אמיצה לקפוץ ולברוח. בשלב מסוים מתחילות יריות. ירדן החזיקה את גפן איתה, באותו שלב היא ביקשה מאלון לקחת אותה כדי שהיא תצליח להמשיך לרוץ, והיריות כבר היו ממש קרובות וחזקות. ירדן כנראה הסתתרה מאחורי העץ, אלון ראה אותה, הוא המשיך לרוץ הכי מהר שהוא יכל עד שהוא מצא מקום להסתתר. הוא נשאר שם עד החושך במחבוא, עד שהוא הצליח באמת בבוקר לחבור לכוחות צה"ל. על הידיים שלו ילדה בת 3.5, שלא אכלה ולא שתתה. יחפים, בלי כלום, עם הפיג'מות, כאילו עליהם. ירדן היא אזרחית גרמניה, ואנחנו קוראים גם לממשלת גרמניה לעזור לנו, וזה לא יכול להיות שב-2023 אנחנו חוזרים לסיטואציה הזאת. איתנו לא מדברים, אני אפילו לא יודעת אם אני פונה בתור אחות של נהדרת, או שהיא לא איתנו יותר. פשוט ככה.